חיים בארגנטינה, יש עוד כמה בכפר סבא, ברעננה, בקיבוצים, כן, בברור חייל, במפלסים, כמובן, נכון? אבל פה בארגנטינה, כמה ארגנטינאים חיים בארגנטינה ואנחנו נפגוש חלק מהם? 62. פעם אחרונה ספרתי 42 מיליוני ארגנטינאים שחיים פה. שחק כאן בברור חייל. כן. לא, שלא תעיז להגיד את זה. פה בתחומי ארגנטינה ברור חייל. אל תגיד את זה. אל תגיד את זה. כי זה ברזילאי. שפה אחרת וכדורגל בעיקר אחר. גם באסדו. אוקיי, עכשיו אנחנו, כן, זאת בונוס איירס, יושבת פה על הנמל, אזור שבעצם היה ביצה ויובש על הנהר. חבר'ה, זה לא ים, זה נהר. כן, ו... אנחנו נתחיל איפה שהכל התחיל, ממש בגרעין ההיסטורי של העיר, מה שנקרא פלאזה דה מאז'ו, פלאזה דה מאיו, כיכר מאי, ה-25 במאי, המרכז הגרעין של העיר, ולאט לאט אנחנו נלך מסביב. העיר מתחילה להתפתח פה, כן, בעצם משנות ה-40 וה-50 של המאה ה-16. היום, אנחנו לא נראה את הכל היום. אנחנו אחרי הביקור בכיכר מאיו ובקתדרלה המוניציפלית שהיא מאוד מעניינת, אנחנו נבקר, נגיע למקום שנקרא רחוב ארויו, ששם מנוחתה עדן שכנה שגרירות מדינת ישראל שעלתה בסערה שמיימה. בחורף, אתם זוכרים את החורף של 92? עוד נזכיר אותו הרבה בטיול הזה. כן, חורף של 92. ומשם אנחנו נלך לכיכר סן מרטין היפה. לרחוב פלורידה, שזה עמיד רחוב, לגלרי פסיפיקו, שזה הגרסה הבונוס איירסית לגלרי לפייט, כן? זה מרכז קניות גדול, שם אנחנו נעשה איזושהי הפסקת צהריים, ואז אנחנו נמשיך לשכונת לבוקה, שזה הנמל הישן, ששם בעצם בא לעולם ריקוד הטנגו, ונסיים בסנטלמו, שהיא עוד שכונה היסטורית מאוד מאוד מיוחדת, מאוד בוהמיאנית של בונוס איירס. נחזור לפה, לאיזה שלף שטונדה מאוחר, ומי שירצה ילך איתי לראות תיאטרון מאוד מאוד מיוחד שעבר הסבה להיות חנות ספרים. יופי של מקום לקפה, תראו כמה עיר, כמה תרבות יש בעיר הזאת, וחשוב שתנוחו כי אתם הולכים לעבוד מאוד מאוד קשה הערב. אנחנו הולכים פה בבונוס איירס, הפרות הן נחשבות לפרות הכי טעימות בארגנטינה, למה? כי הן מאוד מאוד עצלניות. מה שנשאר להם לעשות זה רק לשבת במקום וללעוס עשב. ואנחנו כמו צמחונים טובים, מבחינת הארגנטינאים אנחנו יוצאים הערב לארוחה צמחונית, כן, כי פרות אוכלות עשב, ואנחנו נצא לכן למסעדת אסאדו בונוס איירס. לא אומרים בונוס איירס, אומרים פורטניו, כן, אנשי בונוס איירס מכנים את עצמם פורטניוס. מה זה פורטניוס? אנשי הנמל. אבל לכל...